שירה שירתה במילואים ביוש, אבל מחלת הסרטן הכריחה אותה לעצור את השירות שהיא כל כך חיכתה לו, וגרמה לה לטוס במיידי לסדרת טיפולים מאוד יקרים בארצות הברית. שירה התראיינה אצלנו בערוץ לפני בערך חודשיים, והיום היא נמצאת בטיפולים, פחות יכולה להתראיין. אז אביה מצטרף אלינו, יוסי זיגמון. בואו נראה קודם כל קטע, בוקר טוב, קטע מהרעיון עם מגי טביב. בבקשה. ימים לא פשוטים, עוברים על כולנו פה, ואנחנו עובדים קשה, שומרים על הגזרה, מגילים עליה, על הצירים, על היישובים. איפה את נמצאת? דואגים שימשיך להיות פה. לטבעת הצופים בבית. אני פה בגזרה הדרומית של חטמר פריים. איך עם כל הקושי והאתגר, בעיקר האתגר הבריאותי, את מחליטה למרות הכל ולמרות דעתם של הורייך להתייצב למילואים? אמנם ההורים שלי מאוד חששו שאני אתייצב, אבל זה היה חזק ממני, והרגשתי צורך אז לבוא ולתרום ולתת את חלקי כל עוד אני יכולה. לא קשה לך? קשה, אבל לכולנו קשה. וואו. כן. בוקר טוב. בוקר טוב. מה עם שירה היום? שירה היא לקראת ניתוח, היא כרגע בניו יורק. האמת, כולנו בניו יורק, אני הגעתי לכמה ימים, וחוזר מחר. אנחנו בעצם עברנו, היא עברה שם סדרת טיפולים לקראת ניתוח מאוד מורכב. לא מדובר פחות או יותר באיזה כיוון רק, לא שאנחנו רופאים גדולים, אבל את הכיוון רק. יש לה סרטן מסוג די נדיר, במיקום די נדיר, ולכן המורכבות, יש פה רופאים נהדרים בארץ, אבל הארץ שלנו קטנה ואין מספיק ניסיון עם מקרים מורכבים כאלו. לכן בהמלצה של רופאים אנחנו לקחנו לניו יורק, לקחנו את שירה לניו יורק, וזה שעת מלחמה, אז לא יכולנו להשאיר גם את האחים הקטנים, אז בעצם נסענו רוב המשפחה לניו יורק. יש לנו עוד שני ילדים גדולים, הבת היא חיילת, היא מפקדת סיירים, מפקדת הספיטניות בבסיס סיירים בדרום. וואו. והבן הוא בעצם עובד עם הצבא באבטחת מידע, סייבר וכן הלאה. אז שניהם נשארו בארץ, אז התפצלנו, נאנסנו להתפצל, ובעצם נסענו לטובת טיפול בשירה. וכמו שראיתם, זה בעצם צולם בזמן שהיא במילואים. שירה התחילה טיפולים בארץ. לפני כמה זמן? בסביבות יולי התחלנו את הטיפולים, אחרי שני סבבים החלה המלחמה, היא עדיין הייתה תחת ההשפעה של הכימותרפיה, אבל אז התקשרו מהצבא בצו 8, כי היא הייתה בשירות של הקצינת מבצעים מיוחדים ביוש, בחמ"ל המבצעים, ואמרו לה, תגיעי. אנחנו אמרנו, אין מצב, יש לך פה צינורות של כימותרפיה, ואת חלשה מהכימותרפיה, ואיך זה בסיסי. היא אמרה, לא מעניין אותי, אני מתייצבת, או שאתה לוקח אותי, או שאני הולכת לבד. וואי. ואי אפשר להילחם עם שירה, כי זו שירה. היא, כשהיא מחליטה, היא עושה, והיא מאוד חשוב לה לתרום, היא גם אמרה את זה בכמה מקומות. היא מכירה מצוין את הגזרה ואת האזור, ובשעה כזו היא אמרה, אני חייבת לתרום, קצת כימו זה לא מה שישבור אותי. וזהו, והיא הלכה למשהו כמו שבועיים וחצי, עד שהרופא בניו יורק התקשר אליי ואמר לי, תביא אותה מיד, היא בסכנה. אנחנו צריכים לנתח אותה. וממש למחרת, מה שאתם רואים פה, זה בעצם צולם כשאני, רגע לפני שאני מסיע אותה הביתה לארוז, ובאותו לילה טסנו. וואו. היא חלתה כבר בגיל 5, אני יודע, ששם זה התחיל. נכון. שירה, היא לוחמת סדרתית, היא בגיל 5 חלתה. וניצחה את הסרטן. זו הייתה שנה קשה, אבל היא הייתה גיבורה ולוחמת והצליחה לעבור את זה. וכשזה הגיע, אז היא כמו אז, היא פשוט לא מסתכלת לסרטן בעיניים, אומרת לו, אני אנצח אותך ויהיה בסדר. היא זו שמחזקת אותנו האמת. אנחנו מאוד חוששים, אבל אתם רואים את שירה, אם תראו אותה מולנו, היא הגורם החזק והאופטימי יותר. והיא מחזקת את כולם. היא ניצחה אותו פעם אחת, והיא תנצח אותו גם פעם שנייה ללא ספק. ואתם צריכים גם את העזרה שלנו כדי שהדבר הזה יקרה ויצליח, ולא תהיה שום תקלה בדרך. מה אנחנו יכולים לעזור לך? אנחנו בעצם טסנו כל המשפחה לניו יורק לסדרת טיפולים וניתוחים. זה לא ניתוח אחד. והדבר הזה מאוד יקר.
מאוד. נכון. וארוך, ולכן אנחנו צריכים את העזרה. קשה לנו שאנחנו בסיטואציה הזו, אבל לצערנו אף משפחה נורמטיבית לא סופה כזה אירוע. נכון. ולכן אנחנו כאן. האמת, כל המדינה שטופה, כל הרשתות עם הפנים של שירה ושירה הלוחמת. אנחנו היום ביום האחרון של הקמפיין. יש פה, על המרכז שאתה מדבר, את כל הפרטים לתרומות, כשדיברת כבר, זה כבר היה, יש את הביט, את הפייסבוק, את הפייבוקס, פייבוקס, יש את המספר טלפון, והכל למען שירה, זה כתוב, כל אחד שרוצה לתרום כבר יכול לראות את זה על המרכז, שירשום, שיתקשר, שיעשה את זה כבר עכשיו, כי זה היום האחרון לתרומה, נכון? נכון, אז היום זה היום האחרון, אנחנו ממש לקראת היעד, אנחנו צריכים עוד דחיפה אחרונה, ואנחנו מגיעים ליעד. כמה זה דחיפה אחרונה? תן את המספר. זה משהו כמו 150 אלף שקל, ואנחנו... וכמה כבר אספתם לפני ה-150 אלף שקל? 1,850,000. וואו, זה שמיליון שלנו, זה רק 150 מתוך ה-1,850,000, זה כבר ממש חלק קטן מאוד. לסוף, יאללה, חברים. חייבים לתת את הפוש האחרון של ה-150,000. אני חושב שהיום, בזכות הדבר הזה, אנחנו נצליח להגיע ליעד שהכל יהיה בסדר. אמן. אמן, אמן, וואו. אז אתה נוסע מחר? אני נוסע מחר עם שני אחים של שירה. אנחנו כולנו מצטרפים אליה לפני הניתוח, לחבק אותה, לחזק אותה ולהיות איתה... והניתוח יהיה בעוד? בקרוב מאוד, בתחילת ינואר. אנחנו קוראים לקמפיין הזה לנצח איתה, ובעצם אנחנו רואים כל המדינה איתה, אנחנו רואים את זה ברשתות, רואים את זה בכל מקום, ואנשים פשוט מדהימים, מרגשים, מה שהם כותבים ומה שהם... גם התרומה שלהם וגם החיבוק והחום שהם נותנים לנו ולשירה. ללא ספק, המדינה שלנו מדהימה. גם בשעה כזו שהיא קשה, לכל אחד יש את הסיפור שלו. הזווית כן, הזווית הלא קלה שלו, אבל הם מוצאים את הזמן ואת הרגע לחזק אותנו ואת שירה, ותודה לכולם. אז בואו רק נסכם, שאחרי שעברת הניתוח, וכמובן שהכל מצליח, והיא בריאה ושלמה, וכל הזה עברנו בשלום, אתה בא לפה איתה, לתוכנית שלנו, ואנחנו מספרים ומודים לכל מי שעזר לנו, שבזכותם, איך אומרים, אנחנו ושירה וכולם ביחד חיים ושמחים בעולם הזה. סגור. סגור? חכים לך פה עם בשורות טובות. אמן. מחכים. יוסי זיגמון, תודה רבה והחלמה מהירה לשירה. תודה.